טיפ, מה ההבדל בין לדבר לתוך העדשה לבין לדבר אל הצד, אל מישהו שמראיין אותנו? שלושה דברים. הדבר הראשון זה מה הצופה מרגיש. כשאני מדבר עכשיו אל תוך העדשה, אתם יכולים להרגיש שכאילו אני מסתכל לכם אל תוך העיניים. כשאני מדבר אל מישהו שמראיין אותי, אתם יכולים לקבל תחושה שהיא יותר אגבית, יותר שאני מדבר אל מישהו ואתם כמו מציצים מהצד. הדבר השני זה הנוחות של המצולם עצמו. הרבה פעמים אנשים שלא כל כך מנוסים מול המצלמה, לוקח להם זמן בעצם להתרגל ולדבר אל מול העדשה. כשאני מדבר עכשיו עם בן אדם, אני מרגיש בסיטואציה יותר יומיומית, יותר רגילה. הדבר השלישי זה בעצם ההפקה שצריך לעשות בשביל הדבר הזה. כשאני עכשיו בא לצלם מישהו, אני יכול לשים פשוט מצלמה והוא מדבר מול העדשה וזה הכל. כשאני עכשיו עושה סיטואציה של רעיון, אני כן יעדיף בתור במאי, בתור מפיק, שיהיה מישהו אחד ליד המצלמה, שיהיה פה מרעיין. זה הכל עכשיו. ביי, דוטי, עסקים קטנים.